Ma da sempre
לנו הדברים האלה אולי מקוונים, אבל אני יודע ואני מתאר לעצמי שאבו קראט לא מרוצה מהתוצאות, מכבי תל אביב ומכבי פתח תקווה, שחקנים, וזה דברים שטיפה מערערים את היציבות של הקבוצה. מה לעשות? כדור חופשי בעירוני קריית שמונה, רבע שעה של כדורגל. ג'וש צ'ינדדי, היחיד שעוד התקרב בגובו לבאק הלבי. כן. הנה בהגבהה הזו. כדור שנותן סיבוב קל, אבל לא הולך על המסגרת, ובכל זאת בומשטיין מלטף את הכדור בדרכו לקרן. לאחר הביתה הזו ברגל שמאל של אלי בלילטי, הוא גם ייקח את כדור הקרן, וזה אומר שכדור הקרן יצא אל מרכז הרחבה של מכבי חיפה. נקודה שאני אגיד על בומשטיין, בומשטיין שהוא מצוין, מצוין גם באחד על אחד, שולט ברחבה. היציאות שלו לכדורי גובה הוא חייב לשפר אותם, הוא לא שוער גבוה, אבל הוא חייב לשפר את הטיימינג ביציאות, וזה דבר שהוא לוקה בו וחסר. עצב טוב, ליד השער, באכלה בראשון, עוד בעיטה אחת, והכדור הזה כמעט לחורשה שעוטפת מהצד הדרומי את האצטדיון בקריית שמונה. צריך להגיד לסכנים שזה ערוז, זה כל כדור כזה 700 שקל, זה עולה הרבה לי איזה שרצתי. רשמו את יובל קרן בפנקס על הבעיטה הזו. אף אחת משתי הקבוצות לא לוקחת סיכון ומנסה לצאת עם הרבה שחקנים קדימה ולתקוף. הכדורגל כרגע עדיין מאוד מפוזר. צ'ינדדי. הייתה שם תפיסה בחוצה של בא חלבי, ולמה אין שריקה? השופט נעיף תרודי היה צריך לשרוק שם. אני חושב שהייתה פה טעות. לא יודע אם בעיטת 11 מטר, אבל פאול בטוח. לא. לא. התנועה הייתה כן, אבל התנצלותנו לשופט. כן. בוא הבא, אלא אם כן תנצל איזושהי טעות מכדור ארוך שהגנת מכבי חיפה תעשה. בינתיים אני לא רואה את זה קורה.